רגע, שכני. לאט. מה זה, היא התפצלה? היא לא עשה את זה. וואי, כאב לי הראש. נתי, תסתום שם. מורין. לא עם היד, עם הפה. זוז. ככה תיקח לי קפה בשביל זה. ראית כמה זמן? אמרתי סיים, עשיתי סיבוב שלם. כמו טיפת חלב גם. אין פה עוד סימות. אני אעביר פה.